החקיקה שנוצרת. ואנחנו מאמינים שיש היפוך מגמה. המגמה כרגע לדעתנו היא בהחלט חיובית. תני לי בבקשה דוגמה, כיצד מתבטא החרם הזה בתחום המשפטי? כלומר, היכן מנסים לפגוע בנו באמצעות התחום הזה, הספציפי, משפט, מעצרים, חקיקה וכדומה? אני חושבת שהניסיון להשתמש ב-BDS באמצעים חוקיים נראה קצת אחרת מהמאבק שלנו נגד. זאת אומרת, אפשר לראות שהרבה resolutions, החלטות בפרלמנטים שונים, השיח, גם השיח הפוליטי, גם השיח התקשורתי, גם באקדמיה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד החלטות שמתקבלות, שבעצם כל פעם פוגעות בלגיטימציה ומעודדות את החרם ומאפשרות ומכשירות אותו. המאבק שלנו הוא אחר. המאבק שלנו זה לחשוף את הכוונה ואת הפנים האמיתיות של התנועה הזאת, לחבר את זה יחד עם חוקים נגד אפליה, אפליה על רקע אסור, שזה רקע גזעני, דתי, מיקום גיאוגרפי וכו', שזה מה שרלוונטי אלינו, לתוך באמת מה שעושה תנועת ה-BDS, וברגע שאתה עושה את החיבור הזה, אתה בהחלט יכול לעשות את המהלך ההפוך. את יכולה אבל להילחם בחקיקה, את כארגון אני מתכוון, יכולה להילחם בחקיקה שקובעת שלמשל לא יהיה יבוא של מוצרים ישראלים מעבר לקווי 67, אפשר להיאבק בזה ממש משפטית? אפשר בהחלט להיאבק מזה משפטית. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על כל הזירה המשפטית ואנחנו מנסים לראות האם נגיד מול האיחוד האירופי יש הסכמים של ישראל מול האיחוד האירופי, יש ארגון סחר בינלאומי, יש כל מיני כיוונים כאלה שאנחנו תמיד מנסים לראות בהשוואה לאזורי אולי סכסוך אחרים בעולם. מה עושה האיחוד? מה אמר בית המשפט העליון במדינות שונות של האיחוד או של האיחוד עצמו? יש הרבה מאוד כלים משפטיים בזירה יותר רחבה המשפטית שאפשר בהחלט לנצל, ואנחנו עושים את זה כל יום. אז עוד פעם, זה מאבק. כן, תני לי בבקשה דוגמה אחת של משהו שהתמודדתם איתו בתקופה דווקא האחרונה, וגם הצלחתם להביס את חורשי רעתנו, מה שנקרא. יש ניצחון מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד חשוב, שממש לאחרונה בספרד. מה שקרה, התחילה ממש מגפה. אנשי ה-BDS התחילו לפנות למוסדות רשמיים, החל מעיריות, אוניברסיטאות וכו'. יש סיבה למה דווקא ספרד? התנועה שם פשוט מאוד חזקה, זה לא קורה רק בספרד, אבל בוא נגיד שיש רוח גבית כרגע מהממשל שעלה, אני מניחה שזה פשוט קר נוח יותר בשביל באמת לעשות את הדבר הזה. אני לנחש ממשל שמאלי יותר. מאוד קיצוני, כן, מאוד קיצוני, יחסית נחשב. ובאמת המטרה שלנו הייתה לחבור יחד עם ארגון מקומי ספרדי, הייתה באמת פנייה אלינו, אנחנו מאוד רצינו לשתף פעולה בהיבט הזה. כשהשיתוף הפעולה הזה בא לידי ביטוי, הארגון הספרדי נותן את המומחיות שלו בזירה הספרדית, בחוק הספרדי, היכולת שלהם באמת לעשות את הליטיגציה בספרדית, ואנחנו מביאים את התקדים מהזירה הכלל אירופאית, מהדין האירופאי, התקדימים האירופאיים, והדין הבינלאומי. השיתוף פעולה הזה הניב תוצאות מדהימות. קודם כל, הניצחון הראשון שלנו היה פשוט בהתקפלות, בנסיגה של העירייה הראשונה שהגיעה לבית משפט בעקבות כתב הטענות שלנו ואמרה, אנחנו חוזרים בנו. התנועה הזאת היא נוראית, ה-BDS הוא אנטישמי ואלים וקורא לאלימות, זאת אומרת, ממש קיבלו, אני לא יכולת לכתוב בעצמי טוב יותר את התגובה שלהם. עכשיו, נדמה לי שיש לכם יותר מ-1,500, 1,600 עורכי דין. עורכי דין ברחבי העולם. איך זה קרה? זאת אומרת, אתה יודעת, להקים ארגון של 200 איש זה קשה. כן. עורכי דין בכל העולם, רשת של משפטנים, איך עשיתם את זה? אני אגיד לך, הרבה מאוד אנשים מכירים במציאות הקשה הזאת ורואים בזירות המקומיות שלהם איך הדבר יוצא קצת משליטה. אנחנו גם רואים בתקשורת... אנשים פונים אליכם? אומרים, תנו לנו לעזור לכם, כי משהו לא בסדר פה? בהחלט. ולא רק יהודים, נכון? לא רק יהודים, יש מוסלמים, יש נוצרים, יש מכל הדתות, מכל הרקעים הגיאוגרפיים, ואנחנו פשוט מעודדים את הדבר הזה. אנחנו נעזור לכם, ניתן את התמיכה, את הידע, את המקצועיות, את הניסיון. בואו נעבוד ביחד, וזה כמו אש בשתי קוצים. פשוט הדבר הזה תפס תאוצה, והלוואי וזה ימשיך ככה. נדמה לי שאפשר לומר שזה הפן היפה של המשפטיזציה. כנראה שכן. אתם מגייסים אנשים בצורה אקטיבית גם, או שמגיעים אליכם, זאת אומרת, שומעים על הפעילות שלכם כאן בישראל, ואז פתאום את מקבלת מיילים מסקוטלנד, או מספרד, או ממדינה אחרת כלשהי? זה יכול להיות גם וגם. זאת אומרת, הקשר שלנו עם ספרד התחיל סביב הסיפור של מתיסיהו, אם אתה זוכר. יצא הסיפור של מתיסיהו, מיד פנינו לרשת שלנו, ואמרנו, מי יכול לחבר אותנו לעורכי דין בספרד? אנחנו רוצים להיות מעורבים בזירה הזאת. אני חושבת שתוך 24 שעות היו לי מעל, לא יודעת, 1,000 מיילים וטלפונים, וזה מדהים. וכך נוצר הקשר.
והדבר הזה, הנה, לאט לאט הם פנו אלינו בחזרה עם הנושא של העיריות, והדבר הזה גדל ממש מעצמו לפעמים. שמי, עם רשת כזו, שימי לב שלא יגייסו אתכם למאבקים של מדינות אחרות גם. תודה רבה לך. יש מאבקים שחופפים, אני רוצה להגיד לך, ואנחנו הרבה פעמים עושים את השיתוף פעולה הזה. החיבור, אם אתה מדבר עם הפרלמנט האירופי למשל, ואתה לא עושה את השיח על ישראל, אתה אומר, ממש מדבר על נושא של זכויות אדם שהוא, אתה מראה איך זה חולש בעצם על מספר זירות, יש אוזן שהיא קצת יותר קרויה לשמוע מעניין, זכויות אדם זה כנראה קוד. כן. קוד מפתח בנושאים האלה. אני מאמינה אנחנו באמת מנסים לקדם נושאים של זכויות אדם, לא באיזושהי אמתלה של כאילו. עורכת הדין יפעת סגל, מנהלת הפורום המשפטי הבינלאומי, אני מאוד מודה לך, גברתי. תודה רבה. המשיכו נא בעבודה המרתקת שלכם, ועוד מעט חנוך דאום יעלה לבמה.